כולנו יודעים שלשלוח אדם לחלל זה דבר מאוד מאוד יקר. לכן בשנים האחרונות מתפתח תחום מחקר חדש שנקרא New Space. בתחום מחקר הזה שולחים לוויינים זעירים לחלל. לוויינים שהם בגודל של 10 על 10 על 10 סנטימטר. ממש קצת יותר גדול מזה. הלוויינים האלה הם מאוד קטנים ולכן הם גם זולים. ומאפשרות לארגונים קטנים שהם לא מדינות ענק לשלוח לוויינים לחלל. וככה לעשות יותר מחקר ולדעת יותר דברים על החלל. הלוויינים האלה כשהם נשלחים לחלל הם קצת מסתובבים סביב עצמם. אבל כדי שהלוויין יוכל לבצע את התפקיד שלו, הוא חייב להיעצר. ולכן יש צורך לפתח שיטת בקרת עיצוב שתפסיק את סיבוב הלוויין. ובזה התמקדה העבודה שלי. אז בעצם עשינו שני דברים. הדבר הראשון היה לפתח שיטת בקרת עיצוב זולה ויעילה שלא צורכת הרבה חשמל. בעצם פיתחתי אלגוריתם שמשתמש במגנטים ובשדה המגנטי של כדור הארץ, וככה מפעיל כוח על הלוויין ועוצר את הסיבוב שלו. הדבר השני היה לפתח סימולציה שמסמלצת את משוואות התנועה של הלוויין, וככה מראה לנו מה האוריינטציה המדויקת של הלוויין בכל רגע ורגע, ומציגה את זה כמובן ויזואלית שנוכל לראות מה המצב של הלוויין. בצורה הזו ניתן לבדוק כל מיני שיטות בקרת עיצוב ולהכניס אותן לתוך הסימולציה, לראות מה ההשפעה שלהן על התנועה של הלוויין עצמו.